שלום לכולם, אנחנו בתשעת הימים, מי שבישיבת בין הזמנים, אז נפגשנו אתמול, אני שמח, מנצלים את הזמן, יושבים ולומדים בתוככי בין החומות מול הר הבית, מי שבבית שלומד בצורות אחרות, שנמצא, ששמח, שחי עם המשפחה. אנחנו ממשיכים בנושא שלנו ומתקדמים בנושא התפילה, נכנסים פנימה כמו שראינו. התפילה היא תהליך של כניסה אל תוך הקודש פנימה, אפשר לדמות את זה כיוון שעכשיו אתם ברובע, אז כסיור מעיר דוד, לאט לאט כניסה, עלייה במדרגות, עולים במדרגות, עולים במדרגות, נכנסים פנימה, נכנסים אל עזרת נשים, אחרי זה אל הקודש פנימה. היום אנחנו עולים במדרגות הנאות, שזה מה? גלעד, מה זה מדרגות? קדיש. קדיש, לפעמים מאוד, לפחות מישהו אחד מקשיב, והקדיש הוא מכניס אותנו במעלית מעולם לעולם. עכשיו אנחנו היינו בעולם היצירה, אמרנו את ברכת השתבח, ואנחנו נכנסים במעלית לתוך עולם הבריאה, תוך המקום, אם זה בגוף האדם, אז זה המקום של הפינה, של הראש, יותר של המחשבות, של הנשמה, ממקום של הרגש, של התהילה, של ההתפעמות והתפעלות, אנחנו כרגע נכנסים למקום תודעתי יותר, אם זה בבית המקדש, כמו שראינו, זה שלב אחד פנימה יותר אל הקודש. ופה יש חידוש אחד, שאחרי הקדיש אנחנו לא מסתפקים במעלות של הקדיש, אלא יש גם סוג של הכנסה פנימה דרך ברכו את השם המבורך. אנחנו מזמינים את הקהל כולו, שליח ציבור, מרכז אותם כולם ביחד ואומר במילים אחרות, חבר'ה, בוא נעשה את זה, בוא ניכנס פנימה עוד צעד אחד, בוא נברך את השם, בוא ניכנס, נהיה קרובים אליו עוד יותר, ומתחילים בברכת נרות. והדבר המרגש, שאנחנו נמצאים למעשה במובן מסוים עם המשרתים, כולם, כל המשרתים כולם שגם עומדים למעלה ומברכים ומקדשים את השם, ואנחנו למעשה מצטרפים אליהם. הם כולם פותחים את פיהם בקדושה ובטהרה, בשירה ובזמרה, ומברכים ומפארים ומקדישים ומניחים את שם, ואומרים ביראה קדוש קדוש קדוש. אז כמובן שאנחנו לא מסתפקים בזה שאנחנו רק מתארים את מה שהם עושים, אלא אנחנו מצטרפים אליהם, ובמובן הזה, זה התחלה כבר של הייחוד, שהשיא שלו כמובן, בקטע הזה של התפילה, הוא בקריאת שמה, זה השיא של התפילה עד עכשיו. אנחנו מצווים, בצבא דאורייתא, לייחד את שם השם כשאנחנו קוראים את קריאת שמה. אנחנו לא רק אומרים איזה מילים, אלא אנחנו עושים פעולה. אנחנו מייחדים את השם, אנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. זה לא רק הכרזה, זה לא רק הצהרת כוונות, זה לא רק איזה אמירת אמת, אלא אנחנו באמירת האמת הזאת גם קובעים את העובדה הזאת. אנחנו נזכרים שבאמת העולם כולו הוא אחד. אם מישהו יכול לדמות לנו, בזוהר הקדוש כתוב שהדימוי צריך להיות שאנחנו מייחדים את כל האיברים כולנו שלנו ביחד. בדרך ההרגשה של כל האיברים ביחד, אנחנו מרגישים איך כל העולם כולו הוא למעשה איברים של המלך. כן, דרך ההרגשה הזאת של הגוף של האדם, שאדם מרגיש את הגוף שלו ושם לב פתאום שכולו, יד ימין ויד שמאל והרגליים והראש והלב והכבד, כולם הם שייכים לדבר אחד. אז הדבר הזה, הגוף הזה, כמו שהוא מיוחד, ככה כל המציאות כולה למעשה היא דבר אחד. אמירה הזאת, שמע ישראל השם אלוקינו אחד, אנחנו מתאחדים יחד עם המלאכים, ביחד עם כל העולמות כולם, ועושים את המצווה הדאורייתא המרכזית של התפילה, שאנחנו מייחדים את השם. ולאחר מכן, אנחנו מזכירים לעצמנו שוב אירוע מכונן בהיסטוריה שלנו, שהוא כמובן לא אירוע היסטורי בלבד, אלא הוא נמצא עמוק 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 בתוך DNA שלנו, שהיינו כבר בפעם כזאת, שראינו בצורה ברורה לחלוטין, ראינו את זה בעיניים, את השם, זה אלי, אנו ואמרו כולם ביחד, כל עם ישראל היה שם, גם
גם התינוקים הצביעו ואמרו זה ליבן ואו, גם שפחה על הים ראתה ואמרה זה ליבן ואו, ואנחנו מזכירים לעצמנו את האירוע הזה ולמעשה נכנסים אליו מחדש. יש כזו סדנה שנקראת ריברסן, כן? שאדם הוא חוזר לתוך הלידה שלו, לתוך הרגע של הלידה, משחזר כביכול את הרגע של הלידה, ונולד מחדש, ומעורר את עצמו מחדש, על ידי זה מסלק כל מיני טראומות שלו במשך החיים, ומתעורר מחדש לחיים חדשים. ככה למעשה אנחנו כל בוקר מחדש נכנסים למקווה הזה, לתוך הרחם של ים סוף, נכנסים לתוך האירוע המכונן של עם ישראל, ששם ראינו בפירוש, היינו בקטע הזה, שאנחנו עכשיו מכריזים ואומרים שמע ישראל השם לכל אחד, אנחנו מזכירים לעצמנו שכבר היינו בזה, עם ישראל היה בזה, ואנחנו אומרים לעצמי, אומרים בכל יחד עם השליח ציבור, כל הקהל כולו אומרים זה לי, אנו ואמרו, אנחנו מי כמוך באלים השם, מי כמוך נהדר בקודש, נוראתי לא תוסף אלה. תארו לכם איזה כיף, איזה דבר גדול זה בתפילה, בעזרת השם, אנחנו כבר מתגעגעים לתפילה בישיבה, בלי לפגוע במניינים הבלבטיים, שכל אחד מתפלל בו ביישוב שלו, בעיר שלו, אבל בעזרת השם אנחנו נגיע לישיבה ונצעק ביחד, מי כמוך, באלים השם, כן, מי כמוך. יש כאלה שמודדים את קבי, יש את הפועל, אנחנו להבדיל, לפחדי הבדלות, אנחנו מכריזים מי כמוך באלים השם, אנחנו אומרים את זה במקום הפנימי ביותר, אחרי שאיחדנו את השם, אנחנו מכריזים ואומרים מי כמוך, ומכאן אנחנו יכולים להמשיך לצעד הבא, אבל זה תצטרכו להתאפק עד שבוע הבא. בעזרת השם, כל טוב, להתראות.